חבר הכנסת משה גפני מעביר אליך שאלה, והשאלה היא כזאת. אם נקים ממשלת ימין, חרדים, ליכוד, ושתהיה לה 61, האם תצטרף אליה? לא. אני מבין למה גפני רוצה את הממשלה הזאת, כי בממשלה הזאת נתניהו תלוי במפלגות החרדיות באופן טוטלי, והן בעצבות, באופן בלבדי, את סדר היום בנושא דת ומדינה, ואני לא אצטרף עליה, כי אני חושב שנתניהו צריך להחליף אותו. נתניהו היום, כראש ממשלה, מנהל את קרב ההישרדות האישית שלו, את הקרב המשפטי שלו, רותם את כל המערכות לטובת העניין הזה, ולא עובד בשביל אזרחי מדינת ישראל. אני חושב שצריך ללכת לממשלה חדשה, שתגביל את כהונת ראש הממשלה, שתשנה באופן מהותי את סדר היום, שתאבק, שתביא בשורה בחינוך, שתטפל בנושא ביטחון הפנים. עכשיו נרצחו עוד פעם שני נערים בקלנסווה. אין חוק וסדר בשטחים ענקיים של המדינה. הממשלה הזאת לא מתמודדת עם הדברים האלה. אנחנו סיימנו את הרעיון, אבל עכשיו אנחנו מאפשרים לך לשאול שאלה את נפתלי בנט, למרות שכבר פנית אליו במהלך הרעיון הזה. בוא תנסח אליו שאלה מדויקת, והוא מיד יענה לך עליה. אני לא אנסח אליו שאלה, כי השאלות הן שלך, אבל אני אגיד לו, נפתלי ידידי, בוא נלך ביחד לטובת שינוי במדינה, ולא לממשלה נוספת בראשות נתניהו, שאתה יודע שהיא לא טובה לאזרחי. תראה איזה פלא, תראה מי פה. איך זה קורה בדיוק? אני ראיתי אותו מציץ מאחורי המצלמה. בדיוק כשאתה מפנה אליו שאלה הוא פה. נלך על זה, יאללה. בהצלחה. בהצלחה גדולה. רגע, בוא. תביא שינוי. בהזדמנות ששניכם פה. לא טעיתם שלא התמודדתם ביחד? יכולתם כבר להיות כוח שנותן תשובה? גדעון הוא איש טוב, ואנחנו נעבוד מעולה ביחד. מה זה אומר, שיום אחרי הבחירות אתם ביחד? מה זה ביחד? אנחנו נהיה בוודאי בקואליציה ביחד, איזו שאלה, אנחנו נעבוד... קודם אתם צריכים להקים קואליציה. להקים קואליציה. לא בקואליציה. אבל אתם תהיו גוש... דבר אחד אני יכול להגיד... הרי אתם ביחד... לגדעון ולי אכפת ממדינת ישראל באותה דרך. נפתלי בנט, גדעון סער, שניכם ביחד יותר גדולים מלפיד. אנחנו לא נעשה עכשיו מסע ומתן. אבל זה נכון. הצעות של הבחירות זה אחרי הבחירות, הבחירות עוד לא קרו, הם ביום שלישי. אז נדע מי יותר גדול ובכמה. בסוף כל היריבויות, בסוף... הוא אוהב את מדינת ישראל, אנחנו ביחד לעשות. סבבה, אבל האוזן שלי שמע שאתה אומר שתשבו באותה קואליציה. זה אומר שאתה לא תשב... ימין, שתחליף את נתניהו. זה אומר שאתה לא יושב עם ביבי, מה? שתחליף את נתניהו. יאללה, קואליציה שנתניהו לא יהיה בה, ושתאפשר לישראל להתקדם. אתה יודע שנתניהו הלך, התכוון לבקר את בנט, אותך הוא לא בא לבקר. הוא יודע שאין מה לבקר. הוא לא התכוון אפילו. 100%. תודה רבה, גדעון סער. להתראות, גדעון.